יוסי בניון עושה את הסיבוב, עוד אחד, ואיזה שער שרים, איזה שער ענק של יוסי בניון, 5-0, הקוסם עומד, תראו את השליטה הפנומנלית של הבחור הזה, פעם אחת, פעם שנייה, פעם שלישית, זה באמת ברמה בינלאומית, השליטה הזו של בניון, פעם ללמוד בשול אחד. כל הכדורים, כדורי עומק, או הכניסות עומק, וכאן בניון מוכיח שכישרון, דבר שקשה מאוד לרכוש אותו.